חזקים וצלולים, קסם וזוהר בים של חלום, מלאך מופלאים כל כך צצים כאן פתאום. אך אנוכי בת ים ואהובי אדם הוא, שחי לו בעולם נפלא. אבל יבוא היום ושנינו נהיה יחד, ובאושר אז נחיה יחדיו לעד. נחלוק את חיינו רק הוא ואני, בים וביבשה כי אין לו שני. זהו עולמנו. מרינה, הסתכלי, התאמנתי והתקדמתי. אלווין, אל תעשה רושם. היי! משחק הקונכיות הזה מוצא חן בעיניי. נסה גם אתה, רנדי. העיף אליי, מרינה! לאן אתה בורח, פרי אדם שכמותך? תפסתי! מוזר, לאן זה עף? ואני לא רואה את רנדי. הצילו! הצילו! רנדי! רנדי! איפה אתה? אינני רואה אותו בשום מקום. אני כאן למטה! הוא נפל לבאר! אוי ואבוי! אני מקווה שהוא בסדר. היי רנדי, נפגעת? קרה לך משהו? כלום לא נפגע חוץ מהגאווה שלי! נוציא אותך משם ולאחר שתתייבש תהיה כמו חדש. מזל שהענף יחזיק מעמד ולא נקרא, אבל אולי תסביר לי מדוע יש פה באר? אולי פה יש הסבר. הוראות לבאר המשאלות. השלך מטבע לבאר, אמור בקול רם מה משאלתך, ובתוך שעה תתגשם. אלווין, חשוב היטב לפני שאתה מביע את משאלתך. אם כך נביע רק משאלות טובות. יש לי 3 פרוטות, זה יספיק. נראה שאני לא אזכה למשאלה. אין דבר, אחזור כשאקבל משכורת. עליך לומר אותה בקול רם. הלוואי שיהיה תמיד ישר, הגון ולדיב לב, שאלמד להיות אדם שחושב על הזולת ועל טובת הכלל. הלוואי שלא אראה עוד את המכשפה הקסה לעולם. המשאלה הזאת היא בשם כולנו. קדימה מרינה, עכשיו תורך. מה משאלתך, מרינה? אני רוצה שאלווין ואני נהיה יחד לתמיד. אני כנראה אלרגי לאהבה, אבל זה יעבור. בוא נחזור עכשיו לארמון, אלווין. עוד מעט יחשיך. הוא צודק, ואני אחזור לים. אני כבר מתגעגע. אלווין, עלינו להיות אסירי תודה על הזמן שבילינו יחד. דרך אגב, מחר נפתח פסטיבל הקיץ וגני הארמון יהיו מלאים קהל חוגגים. כדאי שניפגש מחר על החוף. אתה צודק, יקירי. להתראות. להתראות. להתראות מחר. שמרי על עצמך, יקירה. בוא נלך, רנדי. יבוא יום ולא נצטרך להיפרד. רנדי המסכן, נפלת לתוך באר המשאלות ואפילו לא איבדת משאלה. אל תדאג לי, אלווין. אני אחזור לכאן ואביע את המשאלה הכי טובה. וכשהרגע המאושר הזה יגיע, מה תבקש, ידידי היקר? אני כבר אמצא משהו. תסתכל. מטבע. הנסיך אלווין, לך בבקשה בלעדיי, אני חוזר לבאר המשאלות. היי! יפה! בהצלחה, בקש משאלה טובה! אלווין! אביך נעדר מהארמון בגלל תקרית בגבול, ולכן אתה חייב להכריז רשמית על פתיחת פסטיבל הקיץ. תעשה זאת, אלווין. מדוע הוא לא שלח אחד ממצביעי הצבא? אביך מאמין שהדרך האחת והיחידה לנצח במלחמה היא להילחם בה בעצמך. לכבוד הוא לי למלא את מקומו, אמא. אם כך סיכמנו. לילה טוב, אמא. אני מקווה שאבא יחזור בשלום עם מסעו.
ואולי מוטב שהוא לא יחזור לעולם. הזקן כבר סיים את תפקידו. הגיע הזמן שאני אהיה מלך. הלוואי שאהיה ישר, הגון וטוב לב, כמו הנסיך אלווין. לטובתו של רנדי נקווה שמשאלתו לא תתגשם, משום שברגע זה משאלתו של הנסיך אלווין התגשמה במהופך, והוא נהיה רע ובוגדני. היי, את איטית כמו צו מים, זה רק בגד. אני יודעת, אבל הוא חייב להיות אני מתאים. בטוחה שתראי יפה ומושלם. מכל הבנות בכל בגד שתלבשי, ואל תשכחי את השמשייה. הלוואי שכבר יהיה מחר. מרינה, לכי לישון, וכשתתעוררי כבר יהיה מחר. בסדר, סבתא, אני מיד הולכת לישון. אז על מה דיברנו? כן, השמשייה. איזו מהן? מימי! חזרי! איזו הרגשה מוזרה. אינני מבינה מה קורה כאן. אבא יהיה מופתע מאוד כשאשליך אותו לצינוק עם שובו לארמון. היי, אלווין, סוף סוף הבאתי משאלה. העניינים יהיו שונים בעתיד. לפניך עומד אדם חדש. שתוק עבד! קרא ברך לפני מלכך, או שמא ברצונך להילחם? מדוע ארצה להילחם בך, הנסיך אלווין? ועל מה אתה מדבר? אינך מלך. אתה מתגרה בי? תיארתי לעצמי, ועכשיו קרא ברך לאות קנייה, ויהיה זה לקח להבא אם ברצונך לשמור על חייך. מימי! מימי! איפה את, מימי? איזה כישוף רע הוא זה. מימי המסכנה לכודה אצל המכשפה הרעה הקסה, והנסיך אלווין כאילו הפך להיות אדם אחר. קודם כל עליי לשכנע את חיל המשמר שהמלך צ'ארלס בגד במולדתו. הוא ישתחווה לפניי וכולם ירדו מפני המלך אלווין. הנסיך אלווין, מה קרה לך? המלך הוא אביך, אדם שאתה מכבד ומעריץ. תשבור את לב אמך. האם שאלתי לדעתך, עבד? אתה מעז לפנות אליי כשווה אל שווה? זכור שאינך אלא משרת עלוב. ועכשיו, לך אוכלה את אמי במגדל. בבקשה, הנסיך, אל תעשה זאת. בהחלט כן, היא רק תפריע לי בתהליך ההשתלטות. אני אחליט מה לעשות בה לאחר שאעביר לידיי את זכויותיי החוקיות. הנסיך אלווין, אולי תשקול בדעתך. אינני מוכן להמשיך להתווכח איתך. ועכשיו, לך ומלא את פקודותיי. חזור רק לאחר שתמלא את כל ההוראות. אולי זה לא הנסיך, אמנם הוא נראה כמו הנסיך, זה נורא. אינני יודע מה לעשות, איך אוכל לכלוא את המלכה הטובה, אבל גם אינני יכול לסרב.
עכשיו אני מבין, זה מה שקרה לנסיך. לאחר שהמשאלה שלו התגשמה, הוא השתנה לגמרי. זאת אומרת שהמשאלות גורמות להשפעה הפוכה מהמצופה. עליי למצוא את אנסלם. אם זה כישוף רע, הוא ידע מה לעשות. אסור שהנסיך יבצע את תוכניתו! הנער הזה נרדם על משמרתו. התעורר נערי, התעורר. או, אמא, אני רוצה לישון עוד קצת. אין לי חשק ללכת לשיעור סייף. בבקשה. אינני עמך, ואתה חוסם לי את המעבר. מה אתה מחפש, שומר הסף שלי? אותך, אדוני. באתי אליך בבעיה חמורה. הנסיך איננו הנסיך. זאת אומרת, הוא לא כמו שהיה וצריך להיות. איזו צרה איומה אגרום למישהו היום. אם לא אזיז את עצמי, כלום לא יקרה. מה את עושה כאן? חצופה! ובקרוב אתפוס גם את גבירתך! אקסה, חדשות טובות. מה סוסת הים הקטנה עושה כאן? לא משנה. מה החדשות? פסטיבל הקיץ. אלה לא חדשות. אבל מרינה תהיה שם עם הנסיך. זה בכל זאת מידע מעניין ומועיל. ספרי לי מה את רוצה לעשות להם. עדיין לא החלטתי, אבל זה יהיה משהו שטני. כל עוד אני בסביבה לא תוכלי לחשוב בשקט. אני אמחץ אותך עד לא יאמן, זה בכל זאת מצליח. שלום, טיבי. זו את, מרינה? מה את עושה כאן בשעה כזאת? אני מחפשת את מימי כבר שעות. אולי אתה ראית אותה? מוזר. משהו מסתורי קורה. מימי עזבה בחיפזון את חדרי, ויש לי הרגשה שאולי קרה משהו. מוטב שאלך לדבר עם אלווין. בבקשה. טיבי! רוץ לנסיך וספר לו מה קורה! אני מיד הולך למצוא אותו, מרינה. אמור לו שכוח מוזר הודף אותי ממנו! חכי כאן ואני אזעיק עזרה. מימי הביעה משאלה שלא לראות את הקסה לעולם, ומרינה הביעה משאלה שלא להיפרד מאלווין. בדיוק, אדוני. ואני מניח שמימי צמודה להקסה כמו תערובת מים ושמן, בדיוק ההפך מהמשאלה שלה. מה מצחיק אותך כל כך? הנסיך אלווין נהיה רודן צעיר ובלתי נסבל. סליחה, ידידי הצעיר, אבל הסיפור הזה משעשע אותי. הרגע ואספר לך סיפור. בימי קדם, כשהעולם היה בחיתוליו, חייתה מכשפה רעה שנהנתה להתעלל בגורלם של בני אדם. היא יצרה באר משאלות בעלת כוחות קסם, אבל היא השתמשה בכישוף ההפוך, וכך הבאר העניקה את ההפך ממה שביקשו ממנה. אבל גם אני ביקשתי משאלה מאותה באר. מדוע אני לא השתניתי לרעה? אין לך תשובה? אם כך, מה הפתרון למצב? רק להקסה יש תשובה לכך. הקסה המכשפה? אתה מופתע. אני מניח שגם היא סובלת מהכישוף שלה, כשמימי צמודה אליה כמו קרצייה. אנסלם! מה קרה, ידידי? דברים מוזרים קורים היום. כן. הבא את זה להקסה. זאת תזכורת לנוסחה נשכחת המבטלת את הכישוף. אבל היא תפשוט את אורי. אל תדאג, ברגע זה היא מעוניינת בכך לפחות כמונו, אם לא יותר. אם זה מה שאתה אומר? אבל היזהר שלא להתקרב לדדלוק הגברתן.
אינני מכיר את סיפורי ההיסטוריה, אבל מהאגדות שמהלכות בארמון נודע לי שהקסה הוגלתה לים בידי אחד מאויביה בנפש. לא בדיוק אויב בנפש, קשה להאמין, אבל הקסה הייתה בעבר סמל היופי, מלאת חן ושמחת חיים, אבל אני מקדים את המאוחר. לפני שנים רבות מאוד, כשהעולם היה צעיר יותר, וגם האיש הזקן הזה היה צעיר, הקסה ואני נשלחנו כדי לפקח על בני האנוש על האדמה הזאת. חיינו היו שלווים ודאגנו לשלום בין בני האדם. כשהם יצאו למלחמה סבלנו, אבל נשבענו שלא להתערב. אבל ככל שחלף הזמן נמשכה הקסה לצד האפל בחיי בני האדם. תאוות בצע פיעמה בה והיא התחילה לאהוב את הכוח יותר משאהבה אותי. היא גנבה ממני את קמע העוצמה וצרפה אותו לשלה. הצער והכאב הציפו אותי, אך לא היה בי העוז להילחם בה. היא קלעה אותי בצינוק ופנתה להשתתף במלחמות בני האנוש. אבל מלך אחד מאבות אבותיו של הנסיך אלווין ידע לחדור מבעד ליופייה, והוא הבחין בליבה השחור משחור. המלך ההגון הזה עזר לי לברוח ונשבע שלא לגלות לאיש את זהותי. בתמורה נשבעתי אני אמונים לעד למשפחת המלכות. ידעתי שאין לי ברירה, שללתי מהקסה את כוחה ואת יופייה והגלתי אותה לים. אם אי פעם היא תחליט לוותר על המרוץ אחרי הרשע, אחזיר לה את זוהרה ואולי נמצא שוב את האהבה האבודה. נוגע ללב, אבל מדוע סיפרת לי את זה? פליטת פה של איש זקן. וכשהקסם יוסר מהבאר לא תזכור מאומה מהדברים האלה. אמור לי דבר אחד. מדוע משאלתך לא השפיעה עליך במהופך? היא השפיעה כי כשאתה איבדת משאלה, אלווין כבר היה רע. אינני מבין, זו עדיין תעלומה בלתי פתורה. רנדי, קבל את דבריי, ועכשיו עלינו לעשות משהו דחוף יותר. יש לי דרך לנטרל את הנסיך עד שיוסר הכישוף מהבאר. נקווה שכמות האבקה הזאת תספיק לנו. קח את השקית ופזר ממנה בנדיבות על הנסיך הצעיר. ברגע שיתברר לי מה מתרחש כאן, אטפל בך! אם את חושבת שאני מעוניינת בחברתך הדוחה, את טועה. אמנם חטאתי לא מעט בימי חיי, אבל לא מגיע לי עונש כמוך! נכון מאוד, מגיע לך להתעלות! הקסה! זה טיבי! זה בשבילך ועכשיו עליי ללכת. מה זה? זה מאנסלם, הוא אומר שתביני בעצמך אחרי שתקראי. מיד נראה. ככה. הבאר. איך יכולתי לשכוח? בימים הטובים ההם הכישוף הזה היה בשימוש נפוץ. על מה את מדברת, הקסה? ובכלל, מה את יודעת על באר המשאלות? רק אתמול איבדתי משאלה שלא אראה אותך עוד לעולם. מימי, ביכולתי לגרום שהיא תתגשם. אם רק אזכור איך מכינים את הנוסחה המנטרלת. חצוף מטופש, ציוויתי עליך לכרוע ברך לפני מלכך. אתה הנסיך ולא המלך. ובאתי להודיע לך שלא תעז למרוד באביך. את יודעת? גם כאישה את מכוערת. איש לא שאל אותך. הקסם יפעל? נקווה. אם הכל יפעל כראוי, איש מהמעורבים בפרשה לא יזכור מה קרה. כלום לא קורה. שתקי מימי! עליי להגיד את מילות הקסם, יהופך בהיפוך המהופך. את רוכבת על כתפיי עלוקה קטנה ומעצבנת. הסתלקי מכאן מיד. מה נטפלת אליי? מי בכלל מעוניין לשבת על הכתף המצומקת שלך? אם תטרידי אותי שוב, תהי מאכל לדדלוק.
שלום, מימי. קרה לי דבר מוזר. אינני זוכרת כלום מאז אתמול. גם אני לא. רק זכור לי במעורפל שיצאת מחדרי בחופזה. לאן זה מיהרת כל כך? זה מה שמפתיע כל כך. אין לי מושג. דיברתי איתך ואחר כך מצאתי את עצמי על כתפה של הקסה. זו כנראה תישאר תעלומה. ועכשיו עליי למהר לפסטיבל. כמעט שכחתי. כבר החלטת מה תלבשי? זה עוד אחד מהדברים הרבים ששכחתי. אלווין! הנסיך אלווין! התעורר מיד, יש בעיות. אני לא מבין, מה קורה כאן היום? כנראה נרדמתי, רנדי. אמא שלך רותחת ממש. אני לא מבין. המלכה טוענת שמישהו קלה אותה במגדל אתמול בלילה. האמן לי, אינני יודע במה מדובר. המלכה בוודאי נרגשת לקראת פתיחת הפסטיבל, והיא לא זכרה איפה המפתח. אודה לך מאוד אם תישאר לצידה הבוקר ותוודא שהיא בסדר. לא, הנסיך אלווין. רנדי! רנדי, איפה אתה? אתה חייב לי הסברים. סנפירים רגליים ושום סנפירים, איזה בלבול! להתראות, ידידה ותיקה. אני מקווה שיום אחד תחזרי אליי. זה עולמנו בנות לגלים, תראו איך המים קוזקים וצלולים, קסם וזוהר בים של חלום, מלאות מופלאים כל כך צצים כאן פתאום. אך אנוכי בת ים ואהובי אדם הוא, שחי לו בעולם נפלא. אבל יבוא היום ושנינו נהיה יחד, ובאושר אז נחיה יחד. נחלוק את חיינו רק הוא ואני, בים וביבשה כי אין לו שני. זה עולמנו. Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids.